קורה חברים? מה נשמע? ברוכים הבאים לערוץ שלנו. אנחנו היום אתגר חדש, ציוד 48 בקדוש, בואו אחרינו. אנחנו עכשיו נכנסים להוציא את 24 שעות, זוי! חבר'ה, בלי קשר רציתי להבליט על כובעים הכי טובים בשוק, כובעי מנדלסון שמנעו לנו את הסרטון הזה. צ'ח, קדמי, קושי, ספרדי, ארגנטינה, חביבי, זפח. חבר'ה, ברוכים הבאים לאתגר הבא, אנחנו נחליף אני חתום של בשוק הראשון לציון, עכשיו כל מי שיבוא, לא יהיה לו. חשוב עליי. אם לא שמתם לב, לאחרונה מחזקים את תחושת הביטחון של התלמידים כאן, מרימים את הגדר, וכמובן היא תהיה בטוחה יותר, שהטיפוס עליה, מי שירצה לטפס ולצאת מהישיבה, לא ייתקע בשפיצים הקטנים בראש הגדר, לכן סידרו איזה משהו ככה, שהמעבר יהיה חלק ונעים. שמרו על עצמכם. ובלילות ובלילות עולות לי הסתרות והוויות הבית רבה וגם הרשב"ל ברכות